שבוע שעבר ראינו באות י"ז בדברי רבנו יונה בשערי העבודה שעיקר המטרה של האדם צריכה להיות לעשות את הדברים לשם שמיים ולא לענות עצמו. זה המטרה. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא אבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס ממרא שמיים עליכם. זאת אומרת, גם שאתה אוכל וגם שאתה שותה וגם שאתה מטייל וגם שכל דבר שאתה עושה זה לכבוד השם. כך זה צריך להיות. למה אני אוכל? כדי שיהיה לי כוח לעבוד את השם. למה אני ישן? כדי שיהיה לי כוח לעבוד את השם. למה אני מטייל? אני צריך להתרענן כדי שיוכל לעבוד אחר כך לקדוש ברוך הוא יותר טוב. מרן כתב את זה בשולחן ערוך, שאדם שיעשה דבר כזה אז ידע שהוא יקבל שכר על כל הדברים, גם על השינה וגם על האכילה. ועל זה נאמר, בכל דרכיך דעהו, הוא יישר אוחותיך. שאם אתה תדע בכל הדרכים שלך שאתה עושה את השם, תחשוב שזה לכבוד השם, הוא יישר אוחותיך. זה דבר גדול ועצום. אנחנו לא נבראנו בעולם הזה כדי לאכול ולשתות וליהנות, כי זה, בעלי חיים נבראו בשביל זה. הם עושים את זה הרבה יותר טוב מאיתנו, בוא נקרא לזה ככה. הם עושים את זה הרבה יותר טוב מאיתנו. אבל אתה נבראת לשמש את הקדוש ברוך הוא. וזה הדבר הנעלה ביותר שיכול להימצא בבריאים. וזה מה שאומר הרב. זהו שאמרו חז"ל, כל מעשה חביל לשם שמיים, שנאמר בכל דרך אדם ויושר אחותיך. והמשל בזה למלך שהביא פועל בביתו לעשות מלאכתו. והנה שכר הפעולה ידוע למלך כמה ייתן בשכר כל מלאכה ומלאכה. רק שהוא מנקה מן השכר מה שיוכל וישתה הפועל ומה שיהנה מבית המלך. כאשר ימלא ימי שכירותו, יעשה המלך חשבון וינקה לו משכר פעולתו כל מה שאכל ושתה ונהנה מבית המלך. ואם הפועל חכם, יבין וישכיל לאחר איתו, יעשה מלך את המלך אדונה באמונה בכל עיתותיו ואורגיו. וימעט בעניין אכילתו ושתייתו ובשאר הנאות הגוף. לא יאכל ולא ישתה ולא יענה לנגד עצמו, כי אם להבריא גופו ולקיים את נפשו, כדי שיוכל לבוא לבית המלך ואדוניו. כאשר ימלאו ימיו, תהיה משכורתו שלמה מאת המלך אדוניו. וימצא לו כל מה שמיעט באכילתו ושתייתו ושאר הנאותיו בריבוי שכרו. ויאהוב נחמד לפני המלך אדוניו. ויהיה לעולם מבני ביתו הנאמנים. מהרב, זה משל נפלא. לא אדם בא לעבוד אצל המלך. פועל. המלך יודע כמה הוא צריך לתת לו בסוף החודש, אבל הוא מנקה לו גם, מוריד לו מהמחיר, ממה שהוא אכל. אתה אוכל, אתה שותה, מורידים לך את זה, מה זה פה? מה ששאכל, אתה תשלם. ואז בסוף החודש עושה לו חשבון, מגיע לו נגיד 10,000 שקל, עושים חשבון שהוא אכל 2,000, מקבל 8. אומר, אם העבד הזה יהיה לו שכל, אז הוא לא יתענה כל יום במאכל ומשתה, אלא יאכל כדי קיום גופו. בשאר עיתותיו ימלא אותם במלאכת המלך, וכך תהיה משכורתו שלמה מעם המלך. כן? ומשהו, מה יראה אחר כך? בא איזה מזל שמייתי באכילה ושתייה, איזה מזל. גם הרווחתי שמה, שאני קיבלתי יותר משכורת, וגם אני הרבה יותר אהוב לפני המלך. אומר, זה המשל. אומר, והנמשל בזה, אומר, ואם יהיה הפועל נבל ולא חכם, ולא יבין ולא ישכיל לאחריתו ויתעצל במלאכת אדוניו, וישתדל לאכול ולשתות ולענג נפשו מן הטוב, והוא אשר מצא ביד המלך אדוניו בביתו, כאשר ימלאו הימים ומימי שכרו, יעשה חשבון וימצא לו שאכל ושתה ונהנה כמה וכמה מכדי פעולתו. לא רק שלא מגיע לו כסף, הוא צריך להוסיף, כי הוא אכל יותר ממה שהוא עבד. הוא עבד. והיה צריך לקבל 5,000 ואכל ב7,000. אמרו לו, אדוני, אפילו עוד שלם עוד. זה מה שהוא אומר. וישאר מחויב אצל המלך אדוניו, ובכלל הבוגדים והפושעים והחוטפים ממון אחרים ומחלים אותו. וימכר ביד אדונים קשים בבגידתו, עד יפרע ממנו את חובו. כן האדם בעולם הזה. הוא כשכיר ימים מספר, לעשות מלאכת אדוניו, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, מושל בגבורתו עולם. על כל הצדיקים אינם רוצים ליהנות מן העולם הזה שהם בו כמו השכיר, ואין כוונתם כי הם קיום למען הנפש, להיותם בריאים, חזקים, נכונים לעבודת בורם, כאשר כתבנו למעלה. בני שני דברים, אחד שלא תעסקו לו בדבר שנבראו בשבילו,
שהיא עבודת הבורא, והשני שלא יתמעט שכרם לעולם הבא, כמו שאמר במשל מן הפועל. לא כן הפתאים, שהם מתפתים אחר תאוותם, מניחים עבודת בוראם, מתעסקים לעלג נפשם ואוכלים למעדנים, ושותים במזרקי יין, הרוג בקר ושחות צאן, וטוב, חליל ויין משתיהם, ובוגדים במלך מלכי המלכים אדוניהם אשר יצרם לעבודתו, והנה יצאו מן העולם הזה ויתנו דין וחשבון, וישארו מחויבים לבוראם, כפי שנינו מן העולם יותר מכדי שכר פעולתם, ומחרו ביד פשעם וידונו כפי רשעם. בזה נסתפק להיום. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי. כמו שכותב ברמחל בספרו בהתחלה, האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. דו לכם, מי שזכור את המילים האלה, זה סימני דרך הכי טובים בעולם. זכור תמיד. אם אני זוכר את הכלל הזה, ואני יודע, אדוני, למה כך? לא נבראת עבור מצבך בעולם הזה, ועבור מצבך בעולם הבא. אדם נוסע באוטובוס. ברוך אתה, אדוני. אדם נוסע באוטובוס. באוטובוס שהוא נוסע לחיפה. עלה על אוטובוס, כל האוטובוס, חרפש כולו. כל האוטובוס, קורבן עולה ויורד. חיים שהתחילו את עצמות. שובר לו את כל העצמות. שובר כל עצמותיו, אחת מהן לא נשבע. לא נשאר לו עצמות. אחרי שתי תחנות, הוא אומר, יאללה, אני יורד. תראה איזה אוטובוס יפש בצד השני. חדש. מה זה הביאו לאוטובוס של רוסים? מה הביאו לפה? כמו ברוסיה, שם עוד לא התפתחו. מה זה האוטובוס הישן הזה? אני אעבור את הכביש, ניסה באוטובוס החדש, תראה איזה יופי. חללית. 2022, עכשיו יצא. אבל האוטובוס השני, נכון, הוא נוח. יש לו כיסאות מיוחדים, מרופדים, ויש שם מיזוג, פעילי פלאות, ויש שם הכל. אבל האוטובוס השני, אל תשכח, הוא נוסע פשוט לכיוון ההפוך. הוא נוסע לשם. אז מה אני אגיד? יאללה, מה זה משנה? בוא נעלה. זה לא הכיוון שלך. מה, אתה משוגע? אני אסע עם אוטובוס הכי דפוק, אבל נגיע ליעד. אני, המטרה שלי זה לא לנסוע באוטובוס. בוא נשאל את עצמנו, מה המטרה? לנסוע באוטובוס או להגיע ליעד? מה, אתה מחפש עכשיו הרפתקה? בן אדם מחפש הרפתקה, עולה לאוטובוס? וואי, אוטובוס. יש דבר כזה? זה רק משוגע. האדם עולה לאוטובוס כדי להגיע ליעד. אז יש אוטובוס נוח, יש אוטובוס לא נוח. בסדר. ההכרח לא ישובח ולא יגונה. זה מה יש עכשיו, אני צריך להגיע וזה מה שיש, אז אני נוסע. מה תיסע בכיוון ההפוך? מה, מתי תיסע באוטובוס? אתה לא צריך להגיע לכיוון ההפוך. זה טיפשות. רבותיי, נכון. נכון. אני צריך לאכול בעולם הזה, אני צריך לשתות, אני צריך זה. אבל אני אשאל שאלה. מה המטרה שלך באכילה? המטרה באכילה היא כדי לאכול, היא כדי לשתות ולהתענג ממאכל והמשתה. המטרה היא לישון כדי ליהנות מהשינה, או רק להחליף כוח. האכילה, מטרתה להזין את הגוף או רק ליהנות. המטרה של השתייה היא ליהנות או לתת לעצמך לרוות את הצמאון שלך. לכן זה הדרך, בכל מעשה ומעשה שאדם עושה. אז אם אני יודע את המטרה, מה היא מטרה? העולם הזה כפרוסדור בפני העולם הבא, אז כן עצמך בפרוסדור, כדי שאתה יעשה את רקלין. אז גם אם האמצעים בעולם הזה לא יהיו מי יודע מה, אכפת לי, אני צריך להגיע ליעד. אבל אחד טיפש שלוקח את העולם הזה ואומר, מה, אני רוצה ליהנות, טיפש, אתה תמות בסוף, לא באת בשביל זה. אם היית אומר שזה היית צריך לשאר פה לעולם, היית נולד פיל, היית נהנה הרבה יותר טוב. הרי זה הנאות יש לנו בעולם הזה. כמה זמן אדם כבר יכול ליהנות? הרי רוב ימיו של האדם, רובם עמל ואבן. רוב העמל של הימים של האדם זה עמל ואבן. זה עמל ואבן, כעס, צרות, בלגן. זה רוב החיים שלנו. סידורים, הוא הולך לסידורים, הוא הולך לעבודה, הוא הולך לפה, הוא הולך לשם. כמה טרחה וצריך לטרוח באשתו, וצריך לטרוח בילדיו. רבותיי, בעלי חיים אין להם את השטויות האלה שיש לנו. תסלחו לי שאני קורא לזה שטויות, כן? אבל השיגונות האלה שהבן אדם עובר אין להם. פיל לא מטפל בילד שלו, פיל לא עוזר לאשתו. אין להם את ההסתסקות הזאת. וגם הפילה, אפילו שהיא ילדה את הבן שלה, מטפלת בתקופה קצרה והיא מעיפה אותו. די, גברת החיים שלה. אין מוסד נישואין בעולם בעלי החיים. הוא חייב לה, היא חייבת לו, הם מתגרשים, הוא סולק מהבית, קיבל צו הרחקה, הוא צריך לשלם מזונות. כל זה לא קיים, רבותיי, הם לא צריכים לקנות בתים, הם לא צריכים להיות מבולבלים, אין להם קופת חולים, הם לא צריכים לשים תו ירוק, תיכנס, אל תיכנס, אין להם לא תו ירוק, לא תו סגול, שום תו. הוא רוצה לעבור, הוא עובר, ואם תפריע לו, הוא ייקח אותך, יזרוק אותך גם וימשיך ללכת.
תחשבו רבותיי, עולם שלנו עולם מטורף, מלא שטויות, מלא בלבולים, דוחות, מה אתה לא רוצה רבותיי? אין להם את כל זה, כיף להם, אין להם גם שכל לחשוב יותר מדי כדי לדאוג, אין שכל, אין דאגות, הם חיים את החיים שלהם כמו את שניהם וזהו. רבותיי, להיות בתור מישהו שנהנה בעולם הזה, רבותיי, ודאי העדיפות הראשונה זה בעל חיים, אין ספק, אין ספק. אז למה נבראתי אדם? עם כל הבלגן הזה. ואני מגדל את ילדיי, מגדל את ילדיי, מגדל את ילדיי, תעסק איתם, תעסק איתם, בסוף הם מתעסקים איתך, הם מטפלים בך שאתה מזדקן. תגיד לי, מה זה כל הסיפור הזה? מי צריך את הצרות האלה? תגידו לי. מי רוצה להיוולד בכלל? נוח לו לאדם שלא נברא. נוח לו לאדם שלא נברא. מה, מחלוקת בית שמאי ובית הלל, שנים. נוח לו לאדם שנברא, נוח לו לאדם שלא נברא. בסופו של דבר הגיעו למסקנה. אין מחלוקת. נימנו וגמרו, הגיעו להבנה. נוח לו לאדם שלא נברא. אה, ומי שנברא, פשפש במעשה. מה זה? אנחנו לאדם שלא נברא. רגע, אז אם נוח לאדם שלא נברא, אז למה הוא נברא? מה, רגע, רגע. נוח לו לאדם שלא, אז למה הוא נברא? מה? מה זה נוח לו קודם כל? נוח לו זה יותר טוב? לא, אם זה יותר טוב, השם לא היה עושה את זה. נוח לו, מבחינת עצמו יותר נוח לו. עדיף לך. אבל כבר נבראת? פשפש במעשה. מה זה פשפש במעשה? תפשפש במעשים ותבדוק למה בכל זאת נבראת ובכל זאת אתה כאן. מה המטרה? אם המטרה באמת הייתה ליהנות, אתה צודק, נוח לא לאדם. אם המטרה הייתה ליהנות, אז נוח לאדם שלא נברא. באמת, אם המטרה הייתה ליהנות, אז נוח שלא נברא. היית מעדיף לתברך בעל חיים. אבל מי שנברא, יפשפש במעשיו. תפשפש ותבדוק. אז למה בכל זאת נבראתי? ודאי זה לא בשביל העולם הזה, כי בשביל העולם הזה הייתי נברא בהמה. המטרה היא שמה, יופי, עכשיו אני יכול ללכת על הדרך הנכונה. זה כל אחד צריך להבין. יש כאן בעיה של הסתכלות. כל הרשעים שאתם רואים, כל האנשים הרחוקים והמרחיקים לכת, דעו לכם, הם הגיעו להבנה שהעולם הזה זה העיקר. אכול ושתוק כי מחר נמות. עולם אבל לא מעניין. מבחינתנו זה לא קיים. וגם אם זה קיים, אנחנו מעדיפים לטמון את הראש בחול ולהגיד זה לא נמצא. עזוב, יש פה תראה זענות, בוא ננצל. מה אתה כבר יכול לנצל? בוא תספר לי, עד איזה גיל? 60, 70, כמה תשתגע, כמה? אבל בסופו של דבר יקיע שופס בחצת שיניך, מה תעשה? אתה תהיה איזה כן, אתה תהיה כבר, איך אומר יפתח הגלעדי, האם מטעם אוכל? האם אשמע בכל שערים ושערות? אני זה כן, כבר אין לי לא טעם בפה, לא כלום. כבר זה כן, הלך הכל. אז מה נשאר? אז מה היה מרדף מעיקרה? הרי כל ימיך רדפת, עבדת 18, 16, 15, 12 שעות ביממה כדי להביא את השקל הביתה, כדי ליהנות ממשהו. בסופו של דבר, כמה הספקת ליהנות מכל הכסף שהבאת? רבותיי, תעשו איתי חשבון ביחד. עבדת 12 שעות, כמה נהנית במשך היום? הוא עובד 12 שעות, אני לא יודע אם הוא נהנה 5 דקות. מגיע הביתה והמן נופל על הביתה. אני יכול לזוז. מתי ראית את הבית? אנשים יש להם וילות, פאר. מתי הוא רואה את הבית שלו? תגידו לי אתם, מתי הוא רואה את הבית שלו? מתי? הוא כל יום בא מהעבודה מת, יוצא, נכנס לבית בחושך, יוצא בחושך. הוא יוצא בארבע בבוקר, נכנס בבית מאוחר. מתי ראית את הבית? שבת? שבת הוא יושן, מי שמכניסה עד צאת שבת. נכנס כמו איזה בטטה, יוצא כמו שחת תפוחי אדמה, מוצא שבת. ומה נשאר לך? מה נהנית מהבית? בוא תיקח, תגיד לי כמה. מה, באותו חופש שהיה לך פעם במשך השנה, שזה עבדת כל החיים שלך? רבותיי, אדם עובד, שובר את העצמות שלו, מסכן את החיים שלו. חז"ל אומרים לכסף, נקרא כסף דמים. למה קוראים לכסף דמים? מה קשור כסף לדם? כי בתוך הכסף נמצא דמו של האדם. למה נמצא דמו של האדם? האדם בעבודה שהוא עובד מסכן את החיים שלו? הוא עובד על דודי שמש על הגג. שנייה אחת חלילה לא שם לב משהו, הוא נופל למטה מת. הוא עובד עם, אני יודע, על עצים, כורת עצים עם מסור. טעות קטנה הוא מת. מאיזה גזע נפל לו על המוח שלו, שהוא נפל מלמעלה למטה, הוא מת. שבוע שעבר ראיתי פה מישהו תלוי באוויר, על הבניין פה. הוא עושה סנפלינג. קשקוש, אין בן אדם. אפילו שזה נראה הכי בטוח, ותשמע בו עם קסדה, תחיל רסק פה קומה 12, מה קסדה? מה קסדה? הוא ייפול לקסדה, תגיד, לא, לא, לא קרה לך כלום. תרסק לו כל העצמות החתיכות שלו נמצאו.
מה? תגידו לי אתם, אדם, אנשים עבדו על מנופים, המנופים האלה, מה שנקרא אגורן. המנוף נפל איתם, מתו פה, פה לידינו, פה, פה, נפל הבן אדם, מסכן מת. פה, ברחוב יהודה הנשיא, פה. רב יהודה הנשיא. מה? יש ביטחון, בן אדם עובד נהג, לא יכול לעמוד בדרך? מה? על מה הוא עובד? על שקלים? מסרת את חייך בשביל השקל, למה? לבוא הביתה בשביל מה? שמה תראה? מה תעשה? ספר לי אתה. רבותיי, האם זה נקרא תכלית? מי שאומר שכן הוא משוגע על כל המוח שלו. אתה עובד? בשביל מי? בשביל הילדים, בשביל האישה. רגע, רגע. והילד יעבוד בשביל הילדים של האישה. מי פה המשוגע? לא הבנתי. רצים, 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 רצים. בשביל מה? בשביל לאכול. המחוגה הגדולה. מכירים אותה? למה אתה עובד? עובד? צריך כסף. מה צריך כסף? בשביל לאכול. מה אתה אוכל? שיהיה לי כוח. מה צריך כוח? בשביל לעבוד. מה צריך לעבוד? בשביל כסף. מה צריך כסף? בשביל לאכול. אני אכול. איך יפקד. זה נראה לך תכלית חיים? אני בשום פנים ואופן לא הייתי בורא עולם כזה. בחיים לא. ואם אני הטמבל, לא הייתי עושה דבר כזה, הוא עשה את זה בשביל זה. ממש לא. רבותיי, אנחנו צריכים להגיע להבנה ברורה. להבנה ברורה שהאדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. מי שלא יבין את זה, מי שלא יבין את זה, יסבול. גם פה ויסבול וגם שם. למה פה הוא סובל? כי הוא כל הזמן מתלונן, אני עובד ואני עובד, זה מצאת החמה, זה שם, אני לא רואה כלום. מה אתה רוצה לראות? אבל אם הוא יבין את התכלית שלו, אז הוא יודע, אני עובד, למה אני הולך לעבוד? להביא כסף, למה? הגמרא אומרת אשרי על הפסוק, אשרי עושה צדקה בכל עת. תראו איזה משמעות פתאום הדברים מתקבלים. מה זה אשרי עושה צדקה בכל עת? וכי אפשר לו לאדם לעשות צדקה בכל עת? איך? כן, זה אזן את בניו ובנותיו שהם קטנים. אז אני הולך לעשות צדקה. אני דואג לילדים שלי. זה חסד. הקדוש ברוך הוא ציווה אותי בתורה לעשות כך. אני שלוחו של בעל הבית, שלוחו של אדם כמותו. אני שליח שלו. אני איתו. הוא אמר, ויהיה ציווה ויעמוד. מה התכלית שלי? לא פה. אני יודע שפה זה לא התכלית. ואני יודע שאני עובד, ואני יודע שבסוף יום עבודה אני צריך ללמוד תורה. אני צריך לצמצם בשעות של העבודה ולהרבות בשעות של הלימוד. אני צריך לחפש מתחת לאדמה זמן. קבעת עיתים לתורה. אחד הפירושים שפירשו, מה זה קבעת? גנבת! שנאמר, וקבע את קובעיהם נפש. כן, ארוחות כל בוצעי הבצע את בדף ונפש בעליו ייקח קובע, זה גונב. גנבת עיתים לתורה? אז שאל אותך בשמיים. גנבת? תפוס, תגנוב לך זמן ללמוד תורה. אפילו שחשבת שיש לך שעתיים, תגנוב עוד חצי שעה פה, עוד רבע שעה שם. תגנוב? קבעת עיתים לתורה? כך צריך להיות האדם, להבין, להיות סוחר טוב, הלו, אתה הולך לעולם הבא. לא באת כאן בשביל מטרתך בעולם הזה, אבל האדם לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, לעבור מצבו בעולם הבא. אז אם אדם יכיל את זה על עצמו, אז הוא תופס את עצמו. זמן נקט, הוא תופס את הזמן, והוא עושה עם זה משהו. אבל אם האדם כל ימיו נמצא בשטויות שמבלבלים את המוח ברחוב, מה, אתה רציני, לך, תתקדם, תעשה עם עצמך משהו. מה אני צריך לעצמי מזמין? תעשה כסף, ומה אני עושה עכשיו? זה לא כסף זה, זה כסף זה, אז מה זה חול? 8,000 זה כסף? תגיד לי, למה אני הולך לאכול? את מי? את מי אני רוצה לבלוע? אם תדע להשתמש בכסף נכון, אני רוצה להגיד לכם רבותיי, מי שלא יודע להשתמש עם הכסף נכון, והוא משוגע, לכם אנשים היום מטורפים, קונים וקונים וקונים בלי חשבון, דברים שהם לא צריכים וכן צריכים, קונים וגם קונים, געצים את הכרטיס, געצ. איפה זה היה פעם? ההורים שלי ככה חיו. ההורים שלכם חיו פעם, אתם חושבים ככה? אנשים פעם חשבו על כל פרוטה, חישוב הוצאה, חצי פרנסה, אומרים חז"ל. אתה יודע לחשב את הכסף נכון? זה כמו חצי פרנסה, יעני עוד חצי, עוד 50% משכורת. מה זה אנשים חיים בלי חשבון? קונים בסכומי עתק, כאילו מה אתה? אתה משוגע? מה אתה חי בלי חשבון? אתה משוגע? תדעו לכם, כל מי שחי בלי חשבון בעולם הזה? הנה, פה יש שלט, מי שראה תמונה של הרב יצחיים, אומר, החשבון הראשון שהאדם ייתן בעולם הבא, החשבון הראשון שייתן האדם בעולם הבא, זה איך חי בעולם הזה בלי חשבון. החשבון הראשון זה איך חיית בלי חשבון. ותדעו לכם, מי שלא עושה חשבון בעולם הבא, תדעו לכם גם בעולם הבא אוכל ככה, גם בעולם הזה ככה. קני. תגיד לי, אתה משהו, אומר לכם, אנשים מרוויחים סכומים, והוא לא גומר את החודש. עם הצורה שאתה חי, גם יום אפשר לגמור. אתה מטורף. זה אדם היה מחשב, ואת זה אני צריך, את זה אני לא רבתן, אני לא משוגע, אני לא תאוותן. אני מכיר את עצמי ואני יודע במה אני מסוגל לעמוד ומה לא, ומה אני באמת צריך ומה לא. זה אני צריך, אני קונה, הכרח
הכרח, הכרח. לא צריך הביתה, חוצה. מה עושה בן אדם שהגיע לקניות בסופר? איך קוראים לך ברחוב? זה הסולד שלי. יש לו 200 שקל בכיס. ואתם יודעים, הוא בא ו... ויר יעקב את אשר, יעקב את העגלות אשר שלח יוסף, אה? ויסלי, במבה, זה, זה, חטיפים, מטיפים, ממלא, אני יודע, טעמי, פסק זמן, אני יודע מה, כל מיני שמות קוראים להם, רבע לשבע, רבע לתשע, אל תשאל מה לא שמים לו שם. וזה לוקח, הגיע לקופה, פה אתה אומרת לו, אדוני, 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 מה אתה לקחת פה ב-500 שקל? טוב, תורידי. מה הוא מוריד? הוא מוריד את הביצים? הוא מוריד את החמאה? הוא מוריד את החלב ואת הלחם? רגע, זה לא צריך. ביסני לא צריך. רבע לשבע. אני אבוא מחר ברבע לשמונה. תוציא, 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 תוציא. בסוף מה הוא נשאר? עם הדברים הכרחים. אתה הבנת? כי אין לך כסף. וזה מה שיש לך, אז אני אקח מה הכרחי. בדיוק ככה תחיה. אל תקנה מה שאתה לא צריך. מה אתה משתולל? לא אמרתי, יש, בסדר, שבת, ימים טובים, קונים, איווה, ויש לך כסף, וגם שמה לא יתירו לבן אדם לקנות לפיל עצמו על הבריאות. עשה שבתך, שבתך חול ואל תצריך לבריאות, אומר רבי עקיבא. מה השיגונות? מאיפה באים השטויות הללו? רבותיי, זה אנשים שחיים ללא חשבון, ככה לא חיים. וזה מכניס אותך ל... אתם יודעים מה כתבו גדולי ישראל, הרב שטיינמן עליו ושלום, כולם כתבו את זה, שמלא אנשים נהרס להם שלום הבית, והחיים שלהם נהרסים, בגלל הרבתנות שיש להם בבית. הם לא חיים לפי מה שיש להם, חיים לפי מה שאין להם. והוא ראה אצל השכנה, והוא ראה אצל השכן, למה? מה אכפת לך מה ראית שם? ואל תתאב למטה מותיו, מה אתה צריך? יש לך כסף? תחיה. אין לך? סטופ. גם אם הרווחת כסף, הלו, מה אם נשים קצת כסף בצד? למה אתה צריך לבלע את כל הכסף של המשכורת שלך? למה לא תשמור בצד כסף? למה? למה לא תעזור עם זה לילדים שלך מחר? תעשה עם זה דברים טובים. מה אתה... קונה, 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 אנשים משוגעים. זה לא חיים נכונים. חישוב פרנסה, חישוב הוצאה, חצי פרנסה. תבין את זה. אם אנחנו היינו חיים ככה רבותיי בקנייני העולם הזה, זה מוביל אותנו מהעולם הבא ככה, קצת מחשבה. אתם יודעים מה, המחלה הכי גדולה שיש שם ברחוב זה אל תחשוב. אל תחשוב עכשיו. איך אומרים החבר'ה? אל תשאל שאלות שלא תשמע שקרים. אל תחשוב. למה אם תחשוב אז חס ושלום אתה יכול גם לחזור בתשובה ולהיות בן אדם? אז עדיף שייך חמור. למה? למה? למה לא עושים רגע חושבים? רגע, עצור! מה אני צריך לעבוד כל כך הרבה? אני לא יכול להסתפק במועט? מה, אני לא אחיה? אתה יכול גם לעבוד, גם לעבוד פחות וגם עוד לחסוך. אתה רציני? כן. אתם יודעים כמה אנשים היו לי במשרד ביהוד בזמנו, הייתי גוזר להם את הכרטיס ויזה, מספר, אני גוזר להם אותו, אמרתי, זה רוצח שכיר חרב, זה יערוג אותך. תתחיל לחיות כמו שאני אומר לך, דע לך, אסור לחיות במינוס. מינוס, יש בזה בעיה של ריבית, אתה עובר על איסור, איסור מהתורה, מה אתה לוקח הלוואות מהבנק בריבית? מינוס זה האיסור. יש יותר עסקה, יותר עסקה לא מועיל, יותר עסקה מועיל רק לעסקה, לא כדי לקנות אוכל הביתה, יש בזה בעיה של ריבית. מה אתה אומר? שמע, זה שזה אסור? גזרתי לו את הוויזה, פתאום אין לו חובות, אין לו כלום, הוא חי עם מה שיש לו. הרב, זה קסם. מה זה? האברכים מרוויחים מינימום שבמינימום, שבמינימום אפילו לא בדמיון שלכם. הם מסוגלים עוד לחסוך כסף ולחתן ילדים? ואנשים שעובדים אין להם שקל על המוח שלהם. יש להם מינוסים מפה עד אחר כך. אתם יודעים כמה אנשים שמיתים במשרד מספרים לי שוק אפור, שוק אפור, אני משתגע. ואיך אני יוצא לי קרניים? איך הגעתם לשם? ואתה, זה אנשים שמרוויחים 20,000 ואשתו 10,000. בוא הנה, אתם מטורפים! ואתה, אנשים משוגעים! אני אומר לך, אני במקומו הייתי קונה מסוק כבר. אני, במשהו מרוויח מסוק, הייתי בא לפה עם מסוק, על הגג הייתי נוחת. מה אתה עושה עם הכסף? קונה. אין שכל בלירה. אבל אתה, ידעו לכם, יש בעולם שכל, זה רק במקום של תורה. התורה מעצבת אותך. מכניסה אותך, בוא הנה, זה הקו. מסילות בלבבה, יש לך מסלול, על זה אתה נוסע. אין לא ימינה, לא שמאל, על המסלול. על המסלול, על הפסי רכבת. ראיתם פעם נהג כתר קטר רכבת, אומר, אז לי כל יום אותו מסלול, זוז, אני לוקח ימינה. זה ימינה בראשך, אתה על הפסים, שם, את סובב ימינה, את סובב שמאל, אתה לא יכול, אתה על הפס. אין לך לאן. מי שבתוך תורה, אתה, אין לו ימינה, אין לו שמאל, יש לו קו ברור, הוא יודע מה הוא רוצה מהחיים שלו. וזה אחד הדברים, רבותיי, הכי יפים שיש בעולם. למה אדם מתחתן? להיכנס למסגרת. יודעים מה המסגרת עושה לאדם? רק טוב.
רק טוב. טוב לגבר כי יישא עול בנעוריו. מה זה? תתחתן, צעיר. אבי נחמן ברסלב התחתן בגיל 13, עשה בר מצווה חתונה ביחד. הבן ישחי כותב, האדם שזהיר וזריז ימהר להתחתן מיד בגיל 13. הוא מה? 13. טוב, היום התחתנת בגיל 13, זה לא ילך. כן? אין להם. הלוואי שיהיה לאנשים היום בגיל 30, שכל של ילד בגיל 13 פעם. אבל תסתכלו איך הם יסתכלו על החיים שלהם. מה זה? מה זה טוב לגבר? מה כל כך טוב בזה שיש לך אישה ויושבת לך על הגולגולת? כי אישה זה מסגרת. אתה יודע שאתה צריך לחזור הביתה, אתה יודע שאתה לא יכול ללכת לאן שאתה רוצה, אתה יודע שיש לך שוטר, איפה היית, מה עשית, מתי חזרת, למה לא ענית, קשרתי אליך. יש מישהו שעוקב אחריך. וואי, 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 קג"ב, פרייר. מי זה קג"ב לידה? היא יודעת הכל. כמה שאתה מנסה להסתיר. מה, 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 אין לך מה להגיד, זהו, תקעת. אז זה צריכים לדעת, זה טוב לגבר, למה זה מסלול? קחו תמונה הכי יפה בעולם. היא לא תהיה יפה בלי מסגרת. התיחום שאתה מתחם את התמונה, נותן לצורה. וואו, איזה יופי. התיחום נותן יופי. קחו עץ יפה, ובתוך הדשא הוא לא יפה. כך תעשה ערוגה יפה מסביב לעץ, תוריד את הדשא מסביב, תחם אותו. איזה יופי! מה קרה? תיחמתי. כל תיחום, תראו קנטים שעושים בגינה מסביב. עושים קנטים, מסדרים יפה, הדשא נראה גבוה, ולמטה זה כאילו יורד, ככה. איזה יופי, קיבל תיחום. סתם ככה הדשא זרוק, פחות יפה. תיחום נותן יופי. תיחום נותן קיבוע, צורה, זהו זה. איזה יופי, זה נותן את היופי של הדבר. זאת אומרת, אדם שיש לו קיבוע, יש לו סדר יום, מזילות בלבבם, הוא יודע, אני קם בבוקר, יש לי למה לקום. אז יש לו סדר, הוא יודע שהוא קם אומר מודה אני לפניך, הוא יודע שצריך עכשיו להתפנות ולטעון ידיים ולברך אשר נתינת ידיים ואשר יצא ואשר אלוקי נשמה של הדת תביא טהורה וברכות השחר, הוא צריך ללכת להניח תפילין ותביא את הטפציצית ולהתפלל ואסור לעשות שום עסק לפני התפילה, שום כלום, שום כלום, שום דבר לא עושים לפני התפילה, אסור, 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 שולחן ערוך מפורש. אז יש לו מסלול, עכשיו הוא מסיים להתפלל. אתה יודע, כתוב שולחן ערוך שילכו מחיל לחיל, שצריך ללמוד קצת אחרי התפילה. אז הוא פותח ספר, לומד קצת, גם שהוא הולך לעבודה. כמה הלכות? שתיים. שתי הלכות בכל יום. כל השונה הלכות בכל יום. שני הלכות בכל יום, מבטח לשונה הבאה. שונה, שניים. מה זה שתי הלכות? כמה זה לוקח? אין לי זמן. תראה אותו בעוד מטפט מישהו 10 דקות. בזמן הזה תגמר את השעה שם, מעבול. אין לו זמן, אתם מבינים? תיחום, אין, יתהפך העולם. בא, אמר לי מישהו, הרב, אני כל הזמן אומר שאני מניח תפילין ולא מניח. אמרתי לו, תרשה לי להתנבות רגע, אני יכול להתנבות? אמר לי, מה, מה, מה? אמרתי לו, נכון שאתה לא מניח תפילין כל יום מיד שאתה יוצא מן הבית? אמר לי, נכון, איך אתה יודע? אמרתי לו, אז בדיוק זה עניין. אם היית עושה את זה תמיד, יתהפך העולם, יתהפך העולם, לא יודע מה יקרה, אני לא יוצא מהבית בלי להניח תפילין. אני לא מדבר על אנשים שמתפללים, בעיה יש מניחים תפילין עדיין. לא יקרה מצב בעולם שלא תניח. אתה יודע מה הבעיה? ראשית גויים עמלק. ראשית גויים עמלק כאשר תיבות רגע. רגע. ראשית גויים עמלק, זה עמלק. אין רגע. עכשיו, זה לא זז בלי זה. מה, אתה יודע מה יקרה? בחיים לא יקרה מצב שאתה לא תניח תפילין. אני אענה אחר כך, בצהריים. אחרי הצהריים. בעזרת השם ביום כיפור. סבבל את המוח, הלו. אין, תזוזות לא ילך. דחיינות מובילה לכלום. עכשיו, לא יעבור ולא יהיה. תראו מה, מה כתוב, קבעת העתים לתורה. מרן קורא, הוא כתב בשולחן ערוך, צריך לקבוע עת לתורה שלא זז ממנה. זה העת. אין תזוזה. ואם קבע על עצמו עתים ובלילה ראה שלא הספיק אותו יום, היה חייב להשלים בלילה את החוק הקבוע של היום שלו. נו, אז מה? למה צריך לקבוע? אני אלמד במשך היום שעה, מה זה משנה מתי? לא, עניין של הקבע, עניין של התיחום. בואי נה, זה הזמן של התורה, זה לא זז. פילי פלאות. אז אתם רואים שהסדר הזה של הקביעות, של הזמן, של התיחום, זה נותן לאדם סדר, זה נותן לאדם יופי, זה נותן עוצמה. מה זה כל התורה? כל התורה זה תיחומים. כל התורה כולה זה תיחומים. אתה לא תהיה דומה לגוי. ואתה תלכו בחוקות הגוי. אז יש תיחום, יש מלבוש יהודי, יש מלבוש גוי. יש תספורת יהודי, יש תספורת של גוי. יש מוזיקה יהודית, יש תספורת של מוזיקה של גוי. יש אוכל של יהודים. התורה הבדילה לנו מנטועים. אתה לא אוכל מה שהם אוכלים. אני קבעתי לך מה אתה תאכל. פירות ים. פירות יבשה, אין פירות ים, אין פירות יבשה, אין כלום. אין.
הלו, אתה תאכל מה שהתורה אומרת, אתה לא אוכל חזיר, אתה לא אוכל בשר בחלב, כל המסעדות הגורמה האלה שמכניסים את כל הגיהנם הזה, אתה מתרחק. אוטומטית אתה נבדל, ויבדלתי אתכם מן העמים. איפה זה כתוב? בפרשת מחלות אסורות, פרשת שמיני. זה ההבדלה. אתה לא גוי, אתה מישהו אחר, הלו, אתה, אנחנו לא כולם. אנחנו מובדלים, מופרשים. ואיתם לי קדושים, קדושים מופרשים, שונים מכולם, בדיוק. אז האכילה שלך לא כמו גוי, שתייה שלך לא כמו גוי. אתה לא יודע כמו גוי, אתה לא אוכל כמו גוי, אתה לא מסתפר כמו גוי, אתה לא שומע מוזיקה של גוי. הכל לא כמו גוי, הכל שונה. הכל שונה לגמרי. תסתכלו על רבותיי, על חיים של תורה, הכל שונה. זה מה שאנחנו צריכים כדי לחיות נכון. ואם המלך הגדול, הגיבור והנורא קדוש הוא, הוא האוהב שלנו, אהבתי אתכם, אמר השם, בני בכורי ישראל, אוהב אותנו אהבת נפש ונתן לנו דרתו תורת אמת וכיוון אותנו בכיוון הזה, זה לא בשביל שנהיה אנשים מומללים, זה שנהיה אנשים הכי מובחרים בבריאה. ותרום ותגביה קרננו למעלה, אתם מעל כל הגויים. אדם לא יכול לבוא עכשיו להגיד לבן מלך, איזה מסכן אתה. מה, אתה בן של מלך? מסכן? למה? אני בן של מלך. יש לכם מלבושים של מלאכים, אתה לא יכול לבוש ג'ינס. איך הבן מלך הולך עם ג'ינס עם חורים? בן של למך, מה הבן של מלך הולך ככה? אז הוא לא ילך ככה. הוא לא יעשה כל מיני תסברות משונות. הוא בן של מלך, הוא צריך לדעת. הוא יבש חליפה. אנשים, מה זה תהיו הולכים חליפה? רגע. איך הולכים עורכי דין? יש פעם ראה עורכי דין מגיע עם הכנסיים קצרות וחולצה קצרה עם גופייה. ראית? לא. למה הוא מתלבש ככה עם עניבה? מה קרה? עובדים, מעמד מחייב. אז מה בן תורה צריך להתלבש? מי מלמדו חולצה לבנה אם לא מהחרדים? חולצה לבנה, עניבה. תראה חתן מתחתן. מה יבוא עם ג'ינס? ראיתו חתן מגיע עם מכנסי שורט לחתונה שלו עם נעלי בית. לא תראו, אין דבר כזה. ואם יש, זה באפריקה, שם, אצל המדרובים. האדם נורמלי לא בא ככה. לא, אני חתן היום. אז הוא מתלמש כיאה. אבא של החתן. תלמש כיאה וכיאות. צריך, הוא יודע, הוא בעל השמחה. אז כל אחד צריך לדעת. אנחנו הבדילנו מן התורה, נתנו תורת אמת. אנחנו מובדלים, מופרשים. אז יש לנו מלבושים של יהודים, יש לנו אכילה של יהודים, הכל שונה. הכל שונה, בתכלית השונה. אז בן של מלך, אתה לא יכול לבוא לצחוק עליו, אתה מסכן, אתה צריך לנהוג בגינונים, אתה צריך לקוד קידה. זה מה שהופך אותנו משהו ייחודי יותר מכולם. אבל הוא בן של מלך, הוא חי בתוך ארמון. הוא מקבל תנאים של בן מלך, ואתה מה אתה? זרוק ברחובות. מה אתה? אתה יכול לשבת את עצמך אליו? הוא בן של מלך. אז אנחנו רבותיי, כל ישראל בן המלכים. אמר רבי שמעון בר יוחאי, גמרא מסכת שבת, כל ישראל בן המלכים הם. יהודי זה בן של מלך. בן של מלך מלכי המלכים. כשהיהודי מבין את הדברים הללו, ומבין שכל גינון זה הופך אותי לחשוב יותר, אנחנו החשובים שבעולם, שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורת אמת. הוא בחר בנו מכל העמים. במה הוא בחר בנו? שנתן לנו תורת אמת. זה הבחירה. במה הבדילנו מן הטועים? חיי עולם נטע בתוכנו, על ידי התורה. זה מבדיל. ואבדיל אתכם מן העמים, ואביא אתכם אליי. אני מבדיל אתכם, אתם מתקרבים אליי. מובדלים ופרשים. זה, רבותיי, זה העבודה שלנו בעולם הזה. כשאדם באמת יבין מה המסלול שלו, ויודע שיש לי מסלול, נכון שהמסלול מקבע, אבל אני יודע מה התכלית שלי. יש לי מסלול. ואדם כל יום הולך לעבודה במסלול מסוים. מה, אתה יכול להגיד שהוא מקובע? מה זה מקובע? זה הדרך, זה הדרך לעבודה. מה אתה רוצה שיעשה? שילך לטייל עכשיו? רק כן, טייל בתל אביב, נראה אחר כך מה יהיה. לא, יש לו מסלול. הוא יודע, צריך להיות ב-8 בעבודה, הוא יוצא מהבית בזמן. להיות בזמן בעבודה, הוא צריך להיות ב-6, הוא יוצא ב-5. יש אחד צריך להיות ב-4 על המסעית, אז הוא ב-4 על המסעית. יש לו מסלול, הוא יודע, הוא נוסע עכשיו, אני יודע, למחצבה, להעמיס, הוא יודע לאן הוא הולך. אז מה, זה הופך אותו לאיש מישהו קטן? זה הסדר היום שלו. זה מה שצריך להיות. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, מסלול לא הופך אותנו למסכנים, הופך אותך להיות אדם מסודר. מדויק, אני מבין מה אני רוצה מעצמי. וזה מה שהתורה עושה לאדם. הוא יישר אורחותיך. כל האורחות שלך מיושרים, כל הדרכים שלך מיושרים. יש לך כיוון לאן אתה הולך. אתה יודע לאן אתה הולך. אתה יודע למה אתה קם, אתה יודע למה אתה יושב. יש לך בשביל מה לחיות, יש לך גם בשביל מה למות. אתה ברחוב אין בשביל מה למות. אין גם בשביל מה לחיות. למה אתה חי? אתה יודע, אני חי, מה זה? חזור מי, מה זה? חי. מה אתה חי? לאכול, לאכול זה תכלית.
טוב, בשביל לישון. לישון זה גם תכלית. לך תישן מעכשיו בסגולה. אתה יודע, זה שינה, חרוב כזה, לא ראית בחיים שלך. אף אחד לא מפריע, שקט, במה. גם אם יפריעו, אתה לא שומע, עד פחד. אתה לא שומע רע של המכוניות בכביש, כלום. במה תלכות. מה התכלית? ספר לי. לעבוד ודאי זה לא תכלית. לאכול ודאי זה לא תכלית. לישון גם לא תכלית. מה כן תכלית? להביא ילדים? שמה צריך להביא ילדים? שגם יסבלו כמוני. שאין להם תכלית גם כן. מה התכלית? כלום! אבל אם תעצרו רגע, תגידו שאנחנו נביא שאנחנו מטורפים, כלום! חיים בשביל כלום. וזה נורא והיום. לחיות בשביל כלום, זה כלום. אבל אם אני יודע שאני חי, ואני פה בפרוסדור, סך הכל זה מעבר, יש לי פה עבודה, להשלים אותה, ואני יודע שמסיימים את העבודה, ושם ינוח או יגיע כוח, היום לעשותה הוא מחל לקבל שכרם. גם בתוך העבודה אני נהנה. אני נהנה בעצם לימוד התורה. אני נהנה בעצם חינוך העצמי שלי, שאני מסוגל להשתלט על קשיים, מסוגל להשתלט על כעסים, מסוגל להשתלט על, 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 על אני יודע מה תאוות בעולם הזה. אני מתפלל לשם ואני מרגיש כחפת אלוקים. אני מענג שבתות וימים טובים, שטענה הזאת אין לאף אחד ברחוב. מה שיש להם, זה אחד הדברים שאנשים לא מבינים. מה שיש להם, יש גם לנו. מה שיש לנו, להם אין. הבנתם אותי, כן? הוא אוכל, גם אני אוכל. הוא שותה, גם אני שותה. הוא ישן, גם אני ישן. כל מה שהוא עושה, גם אני עושה. הוא הולך לים, גם אני הולך לים. הוא הולך לבחורות, אני הולך לים. זה ההבדל בינינו, כן? איך אמר אחי הרב דניאל אז בזמנו, אמר אם בחורות יעשו שביתה בים החילוני, הים החילוני יהיה ריק, לא יש שם מניין. כמה הוא צודק? מי הולך לים? הוא הולך לשטוף, לא את הגוף, הוא שטוף את העיניים. מסכן, העיניים שלו זזות כמו ג'ולה. לאן הלכת? על הים לקום 250 מכות. בשביל מה הלכת? מכת בחורות. הגיע על הים. לאן הלכת? הוא לא הולך לים. חרדי הולך לים. מה יש לו שם? מים. ודאי לא בשביל האנשים שמסביבו. זה פתוח לו. אז מה הולך? קצת מים, קצת שמש, קצת מצקות, קצת יעשה ספורט. זה ילך הביתה, מחליף כוח, חוזר הביתה. ההוא הולך להראות את השרירים שלו, זה הולך להראות את הקעקוע שלו, ההוא יש לו קעקוע בגב, זה צריך ללכת ככה. כל אחד הולך כמו טווס וברווז, וכל אחד, ההוא בא עם הגלשן שלו לעשות דאווינים מעל הגלים, זה בא עם האופנוע הים לעשות דאווינים, שיראו שם, אם הוא רואה שאין עניין, הוא רואה אין מספיק בחורות באזור, הוא עובר חוף אחר. אין מספיק פרסומי ניסה. צריך שיהיה, זה הורייתא. וזה החיים שלו, הוא מסכן, זה פשוט אומלל, זה כמו אחד שמקבל זאת, אתה יכול להסתכל עליי, אחי? אתה יכול להסתכל עליי? תסתכל עליי. כמה מסתכלים עליי? 10? 20, נו, בבקשה. שופו לי אנס. תסתכלו עליי. אה? זהו. זו מציאות מטורפת. רבותיי, אנחנו משוגעים, תסלחו לי, אני כזה. זה לא שאני עכשיו צוחק על מישהו. גם אני בנוי ככה, זה החומר האחור שבנו. אבל אם אני לא אתקן אותו, גם אני אראה ככה. אני לא יכול לבוא עכשיו בטרוניה על אנשים אחרים מה שיש בי. אני והם אותו דבר. וגם הרב הכי גדול והם אותו דבר. רק מה? הוא פשוט מרסן את השטויות הללו ומבין שאלו, זה לא זה. אז אני מרסן את עצמי ואני מתחם ואני יודע מה אני חי. והוא מסכן לך. אז מה שאתה עושה, גם אני עושה. אתה הולך לים, אני הולך לים. ברכה, ברכה. אתה לא יודע מה אתה עושה, מה שאתה עושה. אבל מה שיש לי, אין לך אין. יש לך שבת, יש לך תפילה, יש לך שיר השירים, יש לך שירת הבקשות. מה, מה, יש לך דרשה טובה? מה, ספרו לי. רבותיי, יש להם את כל הדברים המופלאים האלה, הרגשה אמיתית של ליל הסדר. לא ליל הבסדר, ליל הסדר. שיושבים ומדברים ביציאת מצרים, ואוכלים מצה כמו שצריך לפי ההלכה, לפי שקילה, ואת החזרת, ואת החרוסת, ואת החסה, ואת כל מה שמסביב, ואת כל הלילה הזה, 4, 5, 6, 7 שעות, לא מדברים על כדורגל. לא באים אוכלים איזה מצה, איזה אוכל טעים היה בליל הסדר, וזה דגמה. היה ראש השנה, איזה תפוח בדבש, ובכך הראש כבש השנה היה פצצה. אבל לראש שלך נשאר ראש של כבש, יהיה מעבול. אתה לא הבנת מה זה ראש השנה. לא הבנת שזה יום מדהים. הוא בכלל ישן כל היום, הוא לא בא אפילו לשמוע כל שופר. עיקר היום, המנהג שעושים בשביל לעשות מה שסימן המילתא היא, סימן טוב, בסדר. את הסימן הוא עושה. אבל לבוא לעיקר היום שזה יום תרועה יהיה לכם בבוא שמוע כל שופר. אתה בא לשופר? אני אבוא בכיפור. כיפור? זה הבדיחה הכי יפה. אמרתי לכם את הרבה פעמים את הבדיחה הזאת. המצווה מהתורה לשמוע כל שופר זה בראש שנה, לא בכיפור. בכיפור אין שום מצווה לשמוע את השופר הזה. השופר של כיפור הוא לא מצווה אפילו, הוא כלום. התוספות כתבו שתקיעת שופר שתוקעים ביום כיפור, במוצאי כיפור, זה רק בשביל להודיע לחולים
ולזקנים ולמעוברות והמניקות שנגמר הצום, לכו לאכול. אז מה הוא בא לשמוע השופר? תרבח שם, הוא מבקש בקשות גם בשופר של כיפור. הוא אומר, בן, איזה משמע, בואו זה, הוא... מה יש עכשיו, זה שעת רצון? הוא פספס את זה, זה היה שם, אמרה, יותר רבה. מה שיש לי הרגשה בסוכה, לך אין. מה שיש לי הרגשה בחנוכה בהדלקת נרות, לך אין. הכל זה טקסי, טקסי. טעם טקס הדלקת הנרות, טעם טקס החופה, טעם טקס המילה. כאילו אנחנו בצופים. מה אנחנו בטקסים? תגיד, אתה משוגע? מה זה בלבולי מוח האלה? משקרים אותנו, רבותיי. גם אם עושים את זה בטלוויזיה, כי הם יודעים שעמך עושה את זה, אבל מה הם עושים? שאם כבר יש מישהו שעושה את זה מסורתי, אנחנו נהפוך את זה לאיזה טקס, זה לא תורה. ברוך אתה השם. הם אוכלים סופגניות. לא, לא מדברים יוונים, נקבצו עליי, מלחמת היוונים, והמכבים שנמשכת עד עצם היום הזה, התייוונות במלואה, תרבות גוף מול תרבות של רוח, תורה. זה ההפך הגמור. ההפך הגמור, הלך קרא לך למכבי, מכבי תל אביב. לקח את מכבי תל מכבי, שזה סמל של מכבים, שזה מכמוך בעלים השם, שזה נגד התרבות היוונית, והוא קורא לאחד שהוא בתרבות יוון, שזה תרבות הגוף, שחק כדורגל, הוא קורא לו מכבי. אין לך עיוות יותר גדול מזה. אין לך עיוות יותר גדול מזה. כמו שאמרתי לכם, היום בארצות הברית, יש אנשים שבולבלים עם הזהות שלהם. אתם יודעים איך קוראים לחנוכה? חנוכה קריסמס. חנוכה וקריסמס ביחד. אז יש לו חנוכיה בצד אחד, וליד זה עד שוח. הוא יהודי. תכף דבר איתו. רבותיי, זה אדם שחי בערפול חושים, הוא מרבה רוב וחושך ביחד. בואי נה, אתה, תסלח לי אחי, אתה שמה. אתה יודע איפה אתה? שמה. בשום מקום. אתה לא יהודי ולא גוי, אתה משהו, לא יודע. לא יודע, זה קוי, קוי. לא החליטו חכמים, זה בהמה, זה בעל חיים, מה זה הדבר הזה, לא יודע מה. פשוט נורא בעיון. זאת אומרת, רבותיי, שאנחנו נסמן מטרות ונדע, זה המטרה שלנו, בסיסינו X, ואני יודע, פה אני צריך להיות, ולשם אני מכוון את עצמי, אני אגיע. אחד שהוא בולבל בחיים, והוא, אז למה אתה אוכל, בשביל שיהיה לי כוח, למה אתה כוח, בשביל לעבוד, למה אתה עובד, כל התירוצים הם שטויות והבלים, תתבונן בזה באמת, אתם יודעים, ומה היצרה הכי מפחד? כך כותב במסילת ישרים. זה מה שפרעו עשה. תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה, והיה לשאור בדברי שקר. מה הוא עושה? מכביד עליך את העבודה. הוא רואה שאם עם ישראל יחשבו יותר מדי, הם יעשו, תקשו את העבודה שהם חכמים, זה הכי חכם בעולם. אין להם חכם בנבוא לגוי הגדול הזה. אם החכמים יעשו חושבים, הם יתקשו את העבודה והם ימרדו בי. הם פשוט, ונלחם בנו בעלה מן הארץ, הם ינצחו אותנו. אז מה אני עושה? מכביד עליהם את העבודה, ויעשו בה, והיה לשאור בדברי שקר. אם יחשבו, אם יגיעו למזה, אז אני מכביל להם את העבודה, ואז לא יהיה זמן לחשוב, ואז אני מנצח. זה מה שעושה את צבא. הוא רואה שאתה מתחיל לחשוב? אתה מתחיל לבוא לשיעורי תורה, אתה מתחיל להתחזק? הוא מתחיל להביא לך עוד עבודה, ועוד סידורים, ועוד עניינים. בלבל לך את המוח שלא תצחיל לחשוב. הוא יודע שאם אתה תחשוב, הוא מת, אתה הורג את הצבא. ואז לא תגיע לשיעורים, ואז לאט לאט חביבי, הוא כולך שם. זה השיטה שלו, אל תיתן לאנשים לחשוב. רבותיי, אם אנשים יחשבו, נגמר הסרט. נגמר הסרט של יצרה. אין לו מה לעשות. הוא יכול להגיש בכתב התפטרות. מה זה הספרים האלה שקוראים לספרי מוזר? מה זה? ספרי הגות ומחשבה. מה זה אומר? ספרי מחשבה. מי שלא מסתכל בהם, הוא לא חושב. הוא חיים במרוצת הרגלו, כמו שכותב הרמח"ל. בפסיעת שרים, מאסר הרגלו. גם כל זה מאסר, הוא קורא. מאסר הרגלו, זה מאסר. הרגל זה מאסר. תרצה, לא תצא אוטומטית, אתה עושה את זה. כי זה נהפך ל... הרגל נעשה טבע, וטבע נעשה שלטון. זה מציאות של אדם. אז אם אני באמת מרגיל את עצמי להרגלים אחרים, והרגלים אפשר לשנות, כמו שכתב הרמב״ם, מזה מנהג בדבר 30-40 יום ברצף, זה הופך להיות לטבע, שאין לי שם. אז הנה, אז אני מרגיל. כמו שהבנת שאפשר להתרגל לרע, אתה מי שפיע, אתה גם מתרגל לטוב. ואז אתה מתרגל לטוב והכל טוב, אתה בח שם עולם. אז כשאנחנו נגדיר מטרות ואנחנו נדע באמת מה התיחום שלנו, כאותו ריבוע, אנחנו נגיע לתוצאות. אבל כל הצרות מתחילות מזה שהאדם מבולבל. פעם ימינה, פעם שמאלה, פעם אחורה, פעם קדימה. אין, הוא לא חדור מטר, הוא לא יודע מה רוצה מהחיים שלו. כשאנחנו יודעים מה, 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 מה התכלית שלנו, אז הכל יהיה בסדר. זה, רבותיי, זה מקופל בדברים של רבנו יונה, מה שקראנו היום. כשאדם ידע שלא נברא עבור מצבו בעולם הזה, כמו שהוא כתב הרב חל, עבור מצבו בעולם הבא, הוא ידע את התכלית שלו, ודאי שהוא לא ינסה להרבות בהנאות בעולם הזה, כי הוא מבין שהכל החשבון העולם הבא. נכון? הכרח לא ישובח ולא יגונש, לא מי שצריך אותה.
ודאי בשבתות בימים טובים, וגם ביום חול תאכל אוכל טעים, אל תאכל אוכל לא טעים, תאכל אוכל טעים, תשתה טוב, תשן טוב, אבל גם תלמד טוב. אבל אל תעשה את המטרה, את העיקר תפל תפל עיקר, העיקר זה האוכל והשאר הכל. מה אנחנו בעלי חיים? זו לא המטרה, וזה אני אסיים, כמו שכותב רבנו בחיי, אומר לך יצור יותר מסכן מהאדם. סוס רוצה לאכול, מוריד את הראש, באותו שנייה שהוא רוצה לאכול רוחם. כל בעל חיים, באותו רגע שהוא רוצה לאכול רוחם, זה מה שמלפניו. אין לו גם כזה מבחר גדול שהוא גם לא יודע מה לאכול. זה מה יש, עשבים אוכל עשבים. אבל האדם, אומר הרב, רבנו בחיי, מבשל אוכל שעתיים, שלוש, ואוכל את זה ב-20 דקות. שלוש שעות בישל, אוכל ב-20 דקות. זה מטורף זה. תראה כמה אתה עבד, כמה החיים שלך קשים ומסובכים. האדם מרוב שיש לו מבחר של אוכל, האדם, אתם יודעים, זה יצור אוכל כל. גם, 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 גם צומח וגם חי, הכל אוכל, והאדם זה אוכל כל. שזה אדם בר מינן חוץ מכבודכם, שהוא בר מינן חס ושלום של אבא ולא, שאדם נפטר זה הנבלה הכי מסריחה שיש. כמו החזיר, אותו דבר. החזיר גם אוכל כל. הוא מסריח מאוד. אז זה אנחנו. נו, אוכל, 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 מה תחליט? אז אתה צריך עכשיו לאכול. אתה צריך לבשל הרבה זמן. אבל נגיד, בוא לא נדבר על הבישול. יש לך אפילו דברים מוכנים. מכירים את אלה שכל המטבח שלהם מפוצץ אוכל? כל המזווה מפוצץ בחטיפים, בסוגי, כל מיני סוגי ביסקוויטים ועוגיות, וכל מיני סוגי קרקרים שבעולם שאתה רוצה. אין משהו במדף, בחנות הוא לא לקח הביתה. וכל סוגי הגבינות, והכי מצחיק מה הוא אומר? אין לי מה לאכול. מכירים את זה? נראה לי אני מזמין בטלפון. אז מה קנית את כל זה עם נעל אבוק? למה? למה קנית את כל זה? אין לו מה לאכול. סוס היה רואה אותך, אומר, בואי נה, זה משוגע לגמרי. אני רואה עשב, נדלק עליו מהרגע הראשון. אני אשאל, לוקע אותו, עשב כזה, עשב כזה, בוא נלך לפרוק. הוא לא עושה פה כמורים, אתה ראש אוכל. לא ראיתי סוס עושה הזמנה בטלפון. אוכל! לא, הוא לא מחפש, אדוני, מה התכלית? לאכול, מה זה התכלית של לאכול? לאכול כדי להרגיע את הכאבה, יש לך שאלה. אחרי שאכלת סטייק, הכי טוב בעולם, ואחרי שאכלת חביתה עם לחם, יש הבדל בהרגשה? תביא לבן אדם עכשיו שאכל ארוחת השינה, אני יודע, ירקות וביצה ולחם וקצת גבינה, תביא לו אחרי זה סטייק הכי טוב ומפוצץ. אדוני, אין לי עניין בזה. אז מה לי? מה זה המרחק של, של, של האכילה? אחיך, מה זה? כעובי, קטן, עבר, נגמר. מה, אחרי שזה ירד, זה כבר לא מפקד ממנה, מה אכלת? אז על זה בנית את חייך, על איזה ג'ולה שיושבת פה, ששנייה נתנה לך טעם. וואו, איזה טעים, חזק וברוך. אבל מה אחרי זה? נגמר, ירד למטה, חוץ מכבודכם, אחרי זה אתם יודעים איפה מוצאים את זה. אז מה עשית? זה כל החיים שלך, רדפת אחרי האוכל. זה לא רציני. זה לא רציני, אחים שלי, זה לא רציני. היה פעם איזה אחד, היה משוגע, היה חולה אכילה. אז הוא אמר, אם השם ישאל אותך איזה משאלה אתה מבקש, מה היית מבקש? הוא אומר, אני רוצה שיעשה לי את החך כזה גודל. שכל הדרך אני ארגיש טעה. משוגע עם הכל המוח. זה אכילה, זה החיים שלו. בסדר? בתנם אלוהיהם. הבטן שלו זה האלוהים שלו. זה לא צריך להיות אצלנו. אנחנו צריכים להבין מטרה. דרך נכון, בשביל לאכול, ודאי שאנחנו צריכים להיות טעים. זה גם בדרכי הבריאות, שאדם יוכל אוכל, לא יוכל אוכל מאוס בר מינה. יוכל אוכל טעים, בסדר, אבל לעשות בזה מטרה, זה לא מטרה. טעים כדי שאוכל לאכול, ויהיה בריא לעבוד את הבורא. אבל עכשיו טקס, טקסים, יושבים, זה לא זה ודאי. הקדוש ברוך הוא יעזרנו לדבר כבוד שמו שנזכה באמת להתחזק בתורה, בירת שמיים, להיות חדורי מטרה, להבין באמת, רבותיי, מה המטרה שלנו בעולם הזה, מה הפנים שלנו צריכים להיות מועדות. חדור מטרה, אני יודע לאן אני הולך. בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה. רבי אמנו, אמן ואמן, חזקו וימצאו.